לשנות את המצב המשפטי ולגרום לכך שאנחנו נחיה בעולם שיקבל יותר אנשים עם מוגבלויות? נגיד אני בתור מנהל דואר, לא יכול לקבל על העבודה שליח דואר, על כיסא גלגלים. זה יעיט לי את הקצב חלוקה, זה יפגוג בעצם בעבודה. האם זו אפליה שמוצדקת? השאלה של יעילות ושל איטיות היא שאלה מאוד בעייתית, כי בעצם אומרת שבשם היעילות אנחנו קובעים שקבוצה שלמה לא תוכל להתפרנס. אני מאמין שבזכות פרויקט הזמנה לאוניברסיטה אנחנו נותנים את הכלים לתלמידים להתבונן ולהתחיל לחשוב על העתיד שלהם. אני מאמין שבזכות פרויקט כזה אנחנו נותנים מענה להרבה תהיות ולהרבה שאלות בקרב התלמידים. הרצאות משאיר לך את הידע ואתה יודע דברים, ובתרגול אתה חוזר על מה שאתה לא הבנת בהרצאות, ומבין מה שאתה לא הבנת. תרגולים יותר קל כזה, כי מדברים עם מישהו שהם מחוברים אליו. בהתחלה היה קצת קשה, והסתדרתי בסוף. קבוצה קטנה, קבוצה חרוצה, מקשיבה טוב, משתתפת, כולם, אני חושב, מאוד נהנים. המדינה לא לקחה וקבעה הכל בחקיקה, היא לקחה נושאים ספציפיים. היא החליטה שיש חוקים מסוימים שהם כל כך חשובים, שהם כל כך קריטיים, ואת הנושאים האלה אני אשים בחוק. חוק שכר המינימום בעצם אומר לנו כמה אנחנו צריכים להרוויח בצורה המינימלית. דיברנו שהמדינה בעצם תיתן לנו את המינימום. טוב, אז המודל הראשון זה מדבר על, אמרנו, על מצב שבו אין הגנה של המדינה, הכל זה בין עובד למעביד, בואו תגידו מה מצאתם יתרונות ומה מצאתם חסרונות. אז היו חסרונות שכל הכוח בעצם בידיים של המעביד, הוא יכול לשלוט בעובד. אבל למה זה חיסרון? כי זה פוגע בזכות העובד.